התאריך הוא 10 באפריל 1815, ובעוד כמה רגעים השמש תיעלם. באי באינדונזיה של היום, הר טמבורה התפרץ בפיצוץ שנשמע עד מרחק של 2,000 קילומטר. עננות גופרתיים של קיטור ואפר עלו אלפי מטרים אל השמיים, ויצרו ענני סופה אפלים של פיח וברקים. ההתפרצות הזאת תיזכר כגדולה ביותר בהיסטוריה המתועדת, אבל בנקודה זו ההשפעה שלה רק התחילה. הפליטות מהר טמבורה עלו גבוה לאטמוספירה, התפשטו ברחבי הגלובוס וחסמו את השמש במשך כמעט שנה שלמה. האופך בשמיים ומזג האוויר הקר בשנת 1816 החריבו את החקלאות והובילו לרעב בכל חצי הכדור הצפוני. האומות נאבקו במגפות, ואומנים יצרו תזכורות אגומות לזמנים האלו שנראו אפוקליפטיים. זו הייתה השנה ללא קיץ. זו הייתה אחת התקופות החשוכות ביותר בהיסטוריה האנושית באופן מילולי. אז למה כמה חוקרים מודרניים מחפשים דרך לחזור עליה? מובן שאף אחד לא רוצה לשחזר את הרעב והייאוש של התקופה הזו. אבל כמה מדענים מעוניינים להשתמש באובך גופרתי כדי לחסום את השמש, ובתקווה להאט את השפעות ההתחממות הגלובלית. זוהי אחת מההצעות הרבות בתחום הגאו-הנדסה. התערבויות מכוונות בקנה מידה גדול במערכות הטבעיות של כדור הארץ, שמיועדות לעזור לרסן את שינוי האקלים. תוכניות גאו-הנדסיות שונות מתערבות במערכות שונות. כל תוכנית לקרר את כדור הארץ על ידי חסימת כמות אור השמש שמגיע לכדור הארץ, שייכת לקטגוריה של ניהול קרינה סולארית. לכמה מההצעות האלו יש קנה מידה ענקי, כמו ההצעות לייצר גרסה מועילה של עננות געשיות, או בנייה של צלון ענק במסלול מסביב לכדור הארץ. הצעות אחרות הן מוגבלות יותר ומתמקדות בהגברת מערכות קירור טבעיות. לדוגמה, חוקרים יכולים להגדיל עננים מעל הים, או לגרום לכדור הארץ להחזיר יותר אור שמש על ידי בניית משטחים לבנים עצומים. הרבה מהתוכניות האלו נשמעות די מוזרות, אבל יש לנו סיבות להאמין שהן יכולות לעבוד, ולו רק בגלל אירועים טבעיים כמו ההתפרצות של טמבורה. מדענים יודעים שהתפרצויות געשיות קררו באופן זמני את האקלים. גם ההתפרצות של פינאטובו ב-1991, וגם הפיצוץ של קרקטואה ב-1883, הורידו את הטמפרטורות הממוצעות בלפחות חצי מעלה למשך שנה. ההשפעות המקררות האלו הן גלובליות ופועלות במהירות, אבל הן גם מאוד מסוכנות. כדור הארץ הוא מערכת כאוטית שבה אפילו השינויים הקטנים ביותר יכולים ליצור אין ספור השפעות לא צפויות. אנו יודעים שטמפרטורות יורדות משפיעות על משקעים, מזג אוויר קיצוני ותופעות אקלים אחרות, אבל אפילו למודלים הממוחשבים המתקדמים ביותר, קשה לחזות איך או איפה ההשלכות האלו יבואו לידי ביטוי. ניהול הקרינה הסולארית של מדינה אחת יכול לגרום לאסון לא טבעי במדינה אחרת, ולגרום למזג אוויר קיצוני או מוות של יבולים, כמו אלה שהתרחשו לאחר ההתפרצות של טמבורה. ואפילו אם התוכניות האלו היו מקררות את כדור הארץ באופן בטוח, ניהול הקרינה הסולארית לא מטפל בגזי החממה שגורמים להתחממות הגלובלית. הפתרונות האלו הם רק פלסטרים מאוד ניסיוניים, שהעולם יצטרך לעמוד בהם לפחות במשך כמה עשורים, בזמן שאנו עובדים על הסרת הפחמן הדו-חמצני מהאוויר. ואם נסיר את הפלסטר הזה מוקדם מדי, הטמפרטורות הגלובליות יחזרו במהירות לקדמותן, והדבר יגרום לתקופה של התחממות קיצונית ומהירה. מהסיבות האלו, ומסיבות נוספות, הניהול של קרינה סולארית הוא מסוכן. כיום, חוקרים עורכים ניסויים בקנה מידה קטן, כמו הגברת עננות מעל הים כדי להגן על שונית המחסום הגדולה באוסטרליה מהתחממות נוספת והלבנה. ורוב המדענים מסכימים שהחיפוש של דרכים לצמצם פליטות ולהסיר פחמן דו-חמצני מהאטמוספירה צריך להיות בראש סדר העדיפויות שלנו. עם זאת, יש סיבות להמשיך ולחקור גישות יותר אגרסיביות. בזמני מצוקה יש לשקול פתרונות נואשים, ובעתיד, גאו-הנדסה עשויה להיות האפשרות האחרונה של האנושות. בנוסף, כמה מהתוכניות האלו יהיו קלות לביצוע באופן מפתיע על ידי גורם עצמאי עם מספיק כסף. אז כדאי שנתכונן למקרה שמישהו יתחיל בפרויקט גאו-הנדסה בלי אישור ממשלתי. אבל ייתכן שהסיבה החשובה ביותר לחקר ההשפעות של גאו-הנדסה
היא שהאנושות כבר התערבה בקנה מידה גדול באטמוספירה. בדרכים רבות, שינוי האקלים הוא פרויקט גאו-הנדסה לא מכוון, שמונה על ידי פליטות גזים ממאות שנים של שריפת דלק מאובנים. ואם לא נפעל להפחית את הפליטות ולהסיר פחמן דו-חמצני מהאטמוספירה בקרוב, ייתכן שהקיץ לעולם לא יחזור להיות כפי שהוא היה. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאינכם יודעים. הרשמו ושימרו על הסקרנות.